שבוע טוב אהובים שלי, אני עושה לכם סרטון טיפ לשבוע הקרוב. תבחרו לכם קלף מספר 1, קלף מספר 2, קלף מספר 3, קלף מספר 4 וקלף מספר 5. תחשבו על איזשהו מספר ונמשיך. אז מי שבחר בקלף מספר 1, זה קלף שמבקש מכם להתחיל להראות לאנשים את הכישרונות שלכם ולהשתמש בכישרונות האלה. הגיע הזמן להציג את עצמכם ואת היכולת שלכם בפני הסובבים. כשאתם טובים במשהו, אבל אתם לא נותנים לעצמכם הזדמנות לצאת עם זה לעולם, אתם חוסמים לעצמכם את הדרך להצלחה בחיים. אם החלטתם להתחיל לפעול, חשוב לא לצפות לתגובות של כל הכבוד מאנשים. מכיוון שרק הדעה שלכם על עצמכם היא זו שחשובה באמת. ורק המוטיבציה הפנימית תביא אתכם להצלחה, ולא הפידבקים מבחוץ. מי שבחר קלף מספר 2, זה קלף שאומר שהשבוע אתם תרגישו בסוג של תחרות סמויה עם מישהו. זו יכולה להיות תחרות בעבודה, מי עבד יותר שעות, מי עבד יותר טוב, תחרות מול חבר או חברה, מי יותר מצליחה בקריירה, מי יותר טובה בבישול, ניקיון, אימהות וכו'. ואפילו יכולה להיות תחרות עם בני הזוג. מי עושה יותר בבית, מי משקיע יותר בילדים, מי מביא יותר כסף הביתה וכו'. אם זו תחרות שהיא לטובתכם וגורמת לכם להיות יותר טובים במשהו, אז מעולה. אבל אם זו תחרות רעילה שעלולה לגרום לכעס או לריב, אז תעצרו ותתמקדו אך ורק בדרך שלכם בלי להסתכל מסביב. מי שבחר בקלף מספר 3, קלף מספר 3 אומר שאם תתקלו בסיטואציה בה אתם עומדים בפני בחירה כלשהי ולא יודעים מה לבחור, הקלף הזה מבקש מכם להקשיב לאינטואיציה שלכם ולפעול על פיה. בנוסף לכך, הקלף אומר אל תתפתו לבחור את הדרך הקלה, מכיוון שהיא תביא אתכם לאושר רגעי בלבד. עדיף שתקשיבו ללב שלכם ולמה שאתם באמת רוצים בחיים, גם אם הדרך לשם תהיה יותר קשה, אבל התוצאה תהיה הרבה יותר מספקת. מי שבחר קלף מספר 4, הקלף הזה אומר שהמקום בו אתם נמצאים היום, זו התוצאה של המעשים שלכם בעבר. אז במקום להתבאס ולהתלונן, תיקחו על עצמכם אחריות על איפה שאתם נמצאים כיום, ותתחילו לעשות צעדים כדי להגיע לאיפה שאתם כן רוצים להיות. ואם אתם מרוצים מהמצב שלכם, אז זה הזמן להגיד לעצמכם כל הכבוד, ולטפוח לעצמכם על השכם. ומי שבחר בקלף האחרון, קלף מספר 5, הקלף הזה אומר שאם אתם נמצאים בזוגיות, תשאלו את עצמכם, האם אתם משקיעים בה מספיק? אולי הגיע הזמן להפתיע את הבן או בת הזוג, אפילו במשהו קטן, או לפחות להגיד להם מילים שישמחו לשמוע. אם אתם לא בזוגיות, זה זמן מוצלח כדי לפגוש מישהו. כמובן, בתנאי שאתם עושים מאמץ כדי להכיר, ולא יושבים בבית ומחכים שהאהבה תדפוק לכם בדלת. אז שיהיה לכולם שבוע טוב ומוצלח.